ברשות ראשי הישיבה, ברשות הרבים, ברשות התלמידים וברשות בעל השמחה, אחי הגדול. אחי הגדול כי הוא גדול בתורה, גדול בחוכמה, גדול במידות וגם כי פשוטו. הוא בוגר ממני ב-11 שנה, התייתמתי מאבי כשהייתי בן 6, אחי אז היה בן 17, כך שחלק מן ההדרכה הרוחנית קיבלתי מאחי, בזכותו הגעתי לארץ, בעקבותיו הגעתי לישיבת מרכז הרב, בזכותו אני עוסק כבר שנים רבות בתורה. ביקשו ממני לא לתת שיעור, אלא לדבר על אחי. אז זה מאוד מביך, גם אותי וגם אותו. ובעיקר, הרי זה לא הספד, בן 80 זה לא הספד. ועוד דבר, שהרבה פעמים מספרים מופתים על גדולי ישראל, ומי ששומע את כל המופתים הוא מתוסכל. הוא כבר ידע את הש"ס בגיל 4, בגיל 5 ידע את הירושלמי, ואתה כבר, אתה בן 50 או בן 30, ואתה עוד לא התחלת ללמוד מסכת אחת. אז חיפשתי כמה דברים על אחי הרב, קצת היסטוריה על ילדותו ודברים שנוכל לקחת ממנו. אז כיוון שאני רב, וכמובן הכי רב גדול, אז יש כאלה שסבורים שוודאי שההורים שלנו היו גדולי תורה. ההורים שלנו היו אנשים פשוטים, פשוטים במובן של לא תלמידי חכמים, אבל שורשינו בקודש אצל גדולי עולם. הסבא של הסבא של הסבא שלנו היה רב שלמה לוצקר. רב שלמה לוצקר היה מי ששימש בקודש אצל המגיד ממזריץ'. והוא כתב ספר שנקרא דיברת שלמה, ספר בחסידות. רב שלמה לוצקר היה רבו של האדמו"ר הראשון של בעלז. המשפחה שלנו היא באה מגליציה, היום באוקראינה. אוקראיניה, אבל באותה תקופה גליציה הייתה חלק מפולניה, וגם אבא שלי וגם אמא שלי, מצד אבא שלי, מצד אמא שלי, אנחנו חסידי בעלז, כפי שאפשר לראות עליי. והסבא, כמה דורות, הרב שלמה לוצקר, שהיה חבו של האדמו"ר מבעלז, והוא כתב את הפתיחה לספר של המגיד מבעזריץ', והפתיחה הזאת שימשה הרבה שנים כהגדרה מה זה החסידות. כי שם הוא מסביר מה זה, מה חידש רבי שמעון בר יוחאי, מה חידש הארי, ומה חידש הבעל שם טוב. אז השורשים שלנו הם שורשים חסידיים. לא, זה לא יודע, הם רואים את זה מבחוץ, אבל בפנים יש לנו נשמה חסידית. סבא שלי, כך מעידים, היה אדם חריף מאוד, ובגיל צעיר, למד הרבה תורה. אבל צריך לדעת שבתקופה ההיא בפולניה לא היה מה לאכול. אז דבר ראשון, סבי נאלץ לעבור לצרפת. אבל שכחתי לציין שבגיל צעיר סבי כבר פרש מן החסידות והצטרף למזרח. והיה מטיף, בכל החיים שלו היה מטיף, אני מנה ארץ ישראל, ומספרים שכשהוא היה בא לבתי כנסת כדי לדבר על ארץ ישראל, ציונות, סבא שלי, היו לפעמים זורקים אותו מבית הכנסת. אז איפה הוא היה הולך לדבר על ציונות? הוא הולך למקווה, שם מי יזרוק אותו מן המקווה, ושם במקווה היה מדבר על ארץ ישראל.
מסופר שכאשר אמא שלי, אבא שלי פגש את אמא שלי ואחר כך פגש את סבי, הוא נזכר שהוא ראה פעם אחת באחד המקברות את סבא שלי דורש על ענייני ארץ ישראל. אז גדלנו במשפחה ציונית, אוהבת את הארץ, אוהבת את ארץ ישראל, מחוברת כמובן לתורה. אז כאמור, סבא שלי ברח, עזב את פולניה, עבר לצרפת, ובעקבות זה כל המשפחה עברה, ובזכות זה שנינו היום בחיים. כי כל המשפחה שנותרה בפולניה לא נשאר אף אחד. סבא וסבתא שלי שהיו בפולניה נרצחו, הרבה דודים שלנו נרצחו, כולם נרצחו. ובזכות זה שהם ברחו לצרפת, אז הם ניצלו. וגם לצרפת ניצלו בנס. אחי הרב שלמה, המשפחה ברחה מצפון צרפת, פריז, לדרום צרפת, שם היה משטר וישי. הצרפתים שיתפו פעולה עם הגרמנים, אבל זה לא היה שטח כיבוש גרמני נאצי. אבל גם שם היו ניסים ניסים. אחי נולד בשואה. הוא נולד בניסי ניסים. כשאימי הייתה בהיריון של אחי, עצרו אותה, הביאו אותה לתחנת הרכבת. לא ידעו אז מה בדיוק קורה בתחנת הרכבת ולאן נוסעים. אבל הביאו אותה לתחנת הרכבת כשהייתה בהיריון מאחי, וגם את סבתא שלי. ואז הגיע דודה שלי והתחילה לצעוק אל השוטרים הצרפתים, ואמרה להם, איך אתם מעיזים? אישה בהיריון עומדת פה בשמש, וצעקה להם, וצעקה להם. שחררו את אמא שלי וגם את סבתא שלי. כל היתר הלכו. ובזכות זה אפשר היום לחגוג 80 לאחי. כך שאחי הוא 80 שנות דס. מה משנס? אני הייתי אז בבחינת דבר שלא בא לעולם, אבל גם אצלי זה נס, שאנחנו בחיים, שנינו צעים כאן בארץ ישראל. אחרי המלחמה, גם סבא שלי היה לו נס, וגם אבא שלי היה לו נס במלחמה. בכלל, כל היהודים ששרדו את המלחמה באירופה, סימן שהקדוש ברוך הוא ישגיח עליהם השגחה מיוחדת. אחרי המלחמה, המשפחה חזרה לפריז, ואימא שלי, שמאוד מאוד דאגה לחינוך של אחי, שכרה לו מלמדים, שלמדו אותו תורה, כל מיני פליטים, יהודים, מעולם הישיבות שהתגלגלו לצרפת. השקיעה בזה הרבה מאמץ כדי להכניס אותו בתוך עולם של תורה, למד אותו. וכשהגיעו לגיל 6, הגיע אחי לגיל 6, רצו ללמוד בבית ספר. היה אז באותה תקופה, זה אחרי מלחמת עולם, פתחו בית ספר יהודי בצרפת. רק שבית ספר יהודי הזה התחיל מכיתה ג' כי לא היו אז מספיק תלמידים, אז התחיל מכיתה ג'. אז אמא שלי התעקשה, הלכה למנהל ואמרה, אני רוצה שילמד להיכנס לבית הספר. אמר, כן, הוא בגיל של כיתה א'. אמא שלי התעקשה והתעקשה והתעקשה, והוא נכנס לכיתה ג'. אז סיים את חוק לימודיו בגיל 16, במקום בגיל 18. כמובן, בתוספת קצת כישרונות וכדומה. והיה תמיד מצטיין. הבאתי דפים כדי לא לשכוח מה אני רוצה להגיד. אחרי שהוא סיים את לימודיו בגיל 16, לא זוכרים בדיוק אז, לפני סופלק, אחרי סופלק, אחי רצה כבר לעלות לארץ. והמשפחה אמרה לו, סודים לו מקצוע. והיה ויכוח, מה עושים? אחד הדודים שלי שלח מכתב לאדמו"ר מחב"ד, ושאל אותו, מה לעשות? המשפחה רוצה שילמד מקצוע, והוא רוצה לעלות לארץ. הרבי מחב"ד הכריע שהוא צריך ללמוד מקצוע.
ובזכות זה אחי למד מקצוע. אז תגידו, אחי חבדניק, שמע לרבי מחבד? לא, זה בעיקר כיבוד הורים המופלג של אחי. כל השנים אחי כיבד את הורינו. אני לא זוכר את הכיבוד הורים אצל אבי, כי נפטר כשהייתי ילד קטן. אבל זו נקודה חשובה. אחי כיבד את אמא שלי, נפטרה בגיל 102, כמה ימים? לפני 102, וכיבד אותה כל השנים. אמא שלי גרה אצלנו 9 שנים, ואחי היה מתקשר אליה כל יום. אני אומר לכם את זה, לפעמים אחד בחושיבה, בסולמדם, מי זה ההורים שלו, מי זה ההורים? קצת עובדים, קצת מתפרנסים, מבינים בכסף, מופלג בתורה, מופלג בחוכמה, מי זה ההורים שלו? לא מרגיש מחויבות להורים שלו. אחי היה מתקשר כל יום, ופעם בשבוע היה בא. היה מתקשר כדרכו בקודש, שיחה קצרה, אפשר, בשיחה קצרה אפשר לעשות, כמה שיחות קצרות. היה מסר את כל יום שיחה קצרה, שנים על גבי שנים. וזה אחד הדברים צריכים לו. תהליך חכם גדול, ותיארו פה את כל מפעלותיו, 200 ספרים, ועוד עניין נטויה. ועד עם זה, דרך ארץ, שקודמת לתורה, מידות, זה אחד הדברים שצריכים לקנות. במיוחד, לומדי תורה, שלעיתים התורה נראית להם, מרוממת אותם, אבל מולידה בהם גאווה וניתוק מן המשפחה. אמרתי שאחיה מנהל שיחות קצרות. גם כל פעם שהוא מתקשר למישהו, בדרך כלל זה בקיצור. למה? כי אחי מגדולי הזריזים. כמה דברים ביחד שאפשר לעשות, מה טוב. ודאי ודאי שאם אפשר לעשות דבר בזריזות. ולא רק בזריזות. לעשות מיד. מה שאפשר לעשות מחר עושים היום. מה שאפשר לעשות היום, עשו כבר אתמול. לא לדחות. יש מחלה של דחיינות. זה אני. ואצלו, לקח מתוך 10 קווים של זריזות, לקח 9, השאיר איזה קו אחד של זריזות. אבל זה מעלה גדולה, להיות זריזים. וזה אחד הדברים שמאפשרים לנצל את החיים, להתפתח, ולא לבזבז את הזמן. מאז ומתמיד, אחי היה צמא ידע. איפה שגרנו בתחילה, היה ליד הבית שלנו חנות של ספרים משומשים, נכון? ואחי היה קונה ספרים משומשים, ולמחרת אחרי כמה ימים מוכר אותם חזרה, וקונה ספרים ומוכר ספרים. לא ביזנס, אלא לומד וקורא, מדע ופילוסופיה ופסיכולוגיה, כל דבר. וכל זה אחר כך נשפך במשבר גדול בשירות התורה. כל הידע העצום הזה היום משרת את התורה. מכירים את ההערה של רב צודה, אולי זה של הרב זצב, בעקבי הצון, מביא בשם הגר"א, כפי שיחסר לאדם, ידיעות בשאר חוכמות, לעומת זה, 100 ידות בחוכמת התורה, כי התורה והחוכמה נצמדים יחד. כל הידע העצום הזה משמש בתור משלים, בתור דוגמאות, בתור בשביל לנסות לצייר דברים רוחניים. כל הידע העצום הזה בסופו של דבר נכנס בתוך מערבל גדול. בגלל זה, זה הרבה פעמים פועל על הדור. הרב זצל כותב את זה, בשביל, אומר שם הרב זצל, שאם אתה לא מבין את הנפש של הדור, איפה הוא ממוקם מבחינה החוכמה, מבחינת המדע, אתה לא יכול לדבר אליו. אתה מדבר אליו כמו מלפני 1,000 שנה, וזה בדיוק מאמר הדור, ובגלל זה אין התאמה.
בשביל להבין, בשביל לדבר על הדור, צריכים להבין את הדור. להבין את הדור, להבין את מקומו הרוחני, את מקומו המדעי, איפה הוא נמצא בקונספציות שלו. בתוך כל אותה תקופה, שאחי היה בצרפת, לא נפקד מקומה של ארץ ישראל, היה בא לבקר בארץ. באותם ביקורים גם היה בא לישיבת מרכז הרב, כבר אז נוצר הקשר עם ישיבת מרכז הרב. אם סיימו לימודיו, נאלץ לשרת בצבא הצרפתי, בחיל האוויר, לא טייס ולא נווט, אלא מהנדס בחיל האוויר, כי הוא למד לימודי הנדסה, הנדסת אלקטרוניקה, וכשהוא היה בצבא, הוא דרש שיקראו לו שלמה. כל הצרפתים לא יודעים להגיד את המילה שלמה. לא אומרים את המילה שלמה, אתם יודעים, מחוץ לארץ כל אחד יש לו שני שמות, שם גוי, נוכרי, ושם יהודי. אז כולם הכירו אותו בשם הנוכרי שלו. אבל כשהוא הגיע לצבא, הוא ביקש מכולם לקרוא לו שלמה. אז היו גויים מתקשרים, אפשר לדבר עם שלמה, אפשר לדבר עם שלמה, גויים. לאחר מכן הגיע לארץ. וכחניר בני עקיבא, קומונר, אחרי בני עקיבא, הגיע לקיבוץ, הגשמה. אז היה שנה אחת בקיבוץ דליהו, עבד בגזר. אבל כמו שכתוב בספר נחמיה, יד אחת ככה ויד יד אחת ככה, יד אחת בספר, יד אחת בגזר. השנה הזאת השאירה רושם עצום ונורא בקיבוץ דליהו. אדם, בחור צעיר שבא מצרפת, מהנדס, עובד בגזר, יחד עם זה לומד תורה. מרצה מלחמת ששת הימים, היה חייל במלחמה, היה במסוק פינוי פצועים. מאז יש אגדה שהרב שלמה היה טייס. הוא לא היה טייס, נסע במסוק יחד עם שמר על המסוק. ואחר מכן הגיע לישיבת מרכזה. כמה שנים למד הרב שלמה בישיבת מרכז הרב? שנה. נכון? שנה. כי בפסח אמרו לו, זה בין הזמנים, אתה פה לבד, תבוא איתנו לחברון. אז עלה מתנחלי חברון, ומשה לוינגר ואחרים נשאלו לחברון, ומאז נשאר בחברון. עבר לממשל, למד בישיבה בממשל. באותה תקופה מי שנתן שיעורים זה הרב ניסן זקס. רב ניסן זקס, חתן של הרב חלף, המהדיר של התוספות, היה תלמיד חכם גדול, והוא אמר שהוא בא לישיבה, שווה לו לבוא לישיבה בשביל שניים. אחד מהם הרב מנחם פליקס, והשני אחי הרב שלמה. ממי שמעתי את זה? לפני שבועיים מאברהם זקס, הבן של רב ניסן. הוא אמר שהוא שמע את זה מאבא שלו, שבשביל שניהם השווה, רב מנחם פליקס מאלון מורה, הייתי חריף מאוד, אין לי חכם מופלא, אמר בשביל שני אלו שווה לו לבוא לתת שיעורים. אז מה, למד רק שנה אחת בישיבת מרכז הרב? שמועה שמעתי, וגם כשהוא למד בישיבת מרכז הרב, ידוע, היה הולך לישון מוקדם ומתחיל ללמוד בשתיים בבוקר עם החברותא שלו, ברוך קרנר. היה אחד כזה? היה אחד כזה, בשתיים בבוקר, היה לומד. ושמעתי כך, אמרו לי שהרב צבי יהודה אמר על אותה תקופה, שהשנה הזאת, אמנם למד רק שנה אחת, אבל השנה הזאת שכולה כנגד הרבה שנים. מעט זמן ורב הליכות. וכמה שנים למד בישיבת קריית ארבע, בישיבת חברון, ישיבת במתנחלי חברון, ישיבה, כך קראו לה, ישיבת מתנחלי חברון. שלוש שנים. סך הכל, שנה פלוס שלוש שנים, ארבע שנים למד. ואז הלך להיות רב של קיבוץ לביא.
אז כל מי שלמד פה 4 שנים צריך עכשיו לתת דין וחשבון לעצמו, מה הוא עשה בארבע שנים האלה? למה לא מזמינים אותו להיות רב של קיבוץ לוי? קיבוץ לוי, זה היה באותה תקופה, הקיבוץ היחיד של הוריו, הקיבוץ היחיד מקיבוצים של בני עקיבא שהיה לו רב. לפני כן הרב שהיה בקיבוץ לוי זה הרב לוינגר, אחר כך, אחרי כמה שנים, אחי החליף אותו, אבל זה לא היה פשוט, זה היה הרב היחיד, קיבוץ. בריכה מעורבת, דברים לא פשוטים. ודווקא בגלל שאחי מאוד הזדהה עם הרעיון הקיבוצי, עם כל הדרך הזאת, יכל לפעול בתוכם, יכל לקדם אותם. ואז אחי התחיל לכתוב מאמרים. התחיל לכתוב מאמרים בעמודים, התחיל לכתוב מאמרים בתוך, בביטאון של הקיבוץ, בביטאון הפנימי. יש לי עוד דפים, דפי סטנסיל כזה עבים, מדי פעם אולי משתמש בזה לכתוב איזה פתק על אותם דפים. והיה רב קיבוץ לוי 7 שנים. נוצר קשר עם קשת, שעלתה אז לרמת הגולן, ועבר להיות רב בקשת. כשהרב בקשת היה בא לישיבה, ישיבת מרכז רב, נותן שיעורים, היה אפילו שיעור בורות הקודש, אני בעצמי השתתפתי בשיעור הזה, בזמן שהוא לימד בישיבת מרכז הרב. ואז מתחיל הסיפור של עטרת כהנים. בסיפור של עטרת כהנים אני לא אספר. אספר שמתידן פנה לאחי, ביקש ממנו להיות, לבוא לכהן כרב, הוא כבר אין לו קשר, מדי פעם הוא היה בא לכינוסים, שמש כראש ישיבה. אז יום אחד התקשר ליהודי בשם נתן דרייפוס. נתן דרייפוס, זה אביו של רב דרייפוס מהר המור, היה אז תושב בית אל. ואמר, תשמע, אנחנו מחפשים רב ליישוב בית אל. יש לך, אתה יכול להציע לנו שמות. אמרתי להם, אחי, עוזב את קשת. אמור להיות ראש ישיבת עטרת כהנים, אולי יסכים להיות בבית אל. אז כך שאני השטחן. אבל אני לא השטחן. השטחן האמיתי זה ריבונו של עולם, שרצה להביא את אחי לבית אל, מקום מרכזי, להשפיע גם בתוך ירושלים, וגם להיות אחד מחשובי רבני ישע, כדי להשפיע על כל המרחב הזה של בנייה מחודשת בארץ ישראל. אז כך שאני לא השטחן, אלא ריבונו של עולם הוא השטחן. כך הגיע אחי לבית אל. ועטרת כהנים, זה כבר אתם מכירים, הרב דוד כהן ודאי יכול לספר לכולם מה היה מאז ועד היום, וגם אחרים. אבל אני רוצה להגיד דבר אחד חשוב. עכשיו מתחיל הדרוש האמיתי, בקצר. כפי שהזכירו לפני כן, אני חושב שהסגולה המיוחדת של אחי הרב זה הבהירות. הבהירות בתורה. לפני שהוציא את שיחות הרב ציודה, הרבה אנשים לא הבינו כלום. היו באים לשיחות, לא מבינים. ואז שהוציא את השיחות, התחילו להבין. אני זכיתי להיות השמש בהוצאת השיחות, הייתי אחראי על הצד הטכני, הייתי מגיע, רץ לבית הדפוס, משולח בדואר, כשהייתי אברך צעיר. ולי הייתה את הזכות להביא את שיחות הרב ציודה לרב ציודה. כל פעם שהייתי בא לשיעור, הייתי מביא לו שיחות, את השיחות. רב ציודה כל פעם, אורו עיניו. פעם אחת הוא אמר לי, אתם מקדשי השם, מקדשי השם, כשמסרתי לו את השיחות. הבהירות, הבהירות. יש כאלה שסבורים שהערפול הוא מעלה. למה?
שיש איגרת מפורסמת של הרמזת צהל. שהרמזת צהל אומר שהוא לא מקנה בבעלי הגילוי. בבעלי הגילוי. מה זה בעלי הגילוי? אלה שמסבירים את הכל, פורסים את הכל, הכל ברור, הכל נהיר. אז הרב זה אומר שלא. כי זה כתבו מכתב לרב זצהל, ואמרו לו, תשמע, אתה כותב מאמרים, וזה לא כל כך מובן. זה לא כל כך מובן מה שאתה כותב במאמר. תסביר יותר. אז הרב זה אומר, אני לא מקנה בבעלי הגילוי. איפה זה? אשר תציג למשל את הספרות האירופית בדייקנתה ובירורה, במה שהוא נוגע לעצמי, אומר הרב, אוכל להודות שאינני בעל סגנון של הסברה כראוי. מכל מקום בכללות עולם שאינני מקנה בבעלי הגילוי, שמבטאים את הכל בבירור. בהרבה מקומות ישנם עניינים גדולים כאלה שרק אם נטשש את צורתם עד שהוא קטנים כל כך כמו שכתבנו הדיבור שלנו לעומת שפת תעופת המחשבה, אז אני יכול לברר, לבטאם בבירור. רק אם נקטין את הדברים ונצמצם אותם ונגמד אותם, אז נוכל להבין. פעם אחת, כשהייתי אצל הרב צבי, אמר לי לגבי סגנונו של המהר"ל. המהר"ל, פעמים רבות הוא כותב משהו. אחרי שהוא כותב משהו, הוא אומר, והמבין יבין. זאת אומרת שלא הבנת. אחר כך הוא מסביר עוד איזה הסבר. הוא אומר, גם אחרי ההסבר השני, והדברים עמוקים. ואחרי ההסבר השלישי, הוא כותב, וכל ההסברים הם אותו הסבר. אז אני חושב שאני שמעתי מהרב צבי יהודה, שהמהר"ל, את הנקודה הכי עמוקה, הכי פנימית, הוא לא מסביר. הוא מסתובב מסביב, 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 ולכן כל פעם המשפט זה... הסדר של המינים במשפט משתנה. זה אותם מילים, וכל פעם זה משתנה. הוא מסתובב, מסתובב, מסתובב. להיכנס בפנים, אתה צריך לקפוץ. השאלה אם אתה מבין, ואתה לא מבין. אז יש כאלה שדווקא אומרים, יש מעלה שהדברים הם מעורפלים, הם מסובכים, הם מורכבים, ומדברים בסגנונות, ויש סגנון כזה, כזה, עליון, מסובך, מורכב. הרב אומר, ומה אמר הדור? דור בעל רוח גדול, חפץ ומוכרח לחפוץ, בכל מקום שהוא פונה לשמוע דברים גדולים, ועיקר הגדולה של הדברים הוא שיהיו מסוימים, מסוימים הכוונה מוגדרים ומבוררים, עם גודלם, רוחבם והיקפם. כך הרב אומר במאמר. אז יש מעלה לדברים מעופלים, מסובכים, מורכבים, שרק אתה זה, בעוף נתדני בה, אתה מרגיש, אתה מרגיש בזה רגש שיש פה עניינים ענקיים, אבל יש גם צורך שהדברים הם ברורים. שהדברים ברורים, שאנשים יבינו במה מדובר. כשאני למדתי בישיבה, היו אתם יודעים, כשעזבו ישיבה למרכז הרב, תמיד כשעזבו את הישיבה, וואו, אנחנו לא מבינים כלום. זה עמוק, לא מבינים את המושגים. משננים מושגים, ואנחנו לא מבינים. מכירים ודאי מה שהרב זצ"ל כותב באורות התורה לגבי בעלי הקבלה הרגילים, שמשננים כל מיני סיסמאות ולא יודעים את התוכן הפנימי שעומד מאחורי זה. אז זהו זה. אז אני רוצה לברך את אחי שליטה שימשיך להרביץ תורה, ימשיך להשמיע לנו דברים ברורים, דברים בהירים, יעזר בכל מה שהוא רכש במשך השנים, יכניס את הכל לתוך הבלנדר. יש משהו שכל הזמן עושה רעש, לא יודע מה זה. יכניס את הכל בתוך הבלנדר, יחד עם ההומור, שגם כן צריכים את זה בשביל להבין, להדגים. לפעמים זה מקל על הלב, לעכל דברים מורכבים. ההומור עוזר, מסייע, שהגברים יבלו בתוך ה... יופנמו. ולאחל לו בריאות. בין 80 לגבורות. יש אומרים מה זה בין 80 לגבורות?
אדם שמגיע לבן 80, הוא צריך גבורה בשביל להמשיך לחיות. הוא כבר כזה נבר, קשה לו לקום בבוקר, קשה לו להזיז את האיברים. בן 80 גבורות, להמשיך לחיות בגיל 80 צריכים גבורות. כמובן, זה לא שייך. זה מוכחש מהמציאות. אז יש הסבר אחר. בן 80 לגבורות. מי שהיה גיבור כל החיים, הוא זה שמגיע לגיל 80. זה בן 80 לגבורות. מי שגילה גבורה כל חייו, אז הוא מגיע לגבורות. אז לאחל לאחי שליטה שתמשיך להיות גיבור, להרביץ תורה, לשמוח עם המשפחה, בריאות גופה ונאורה מעליה. שלום שלום.